שלום, אני ליאור שליין, והיום אני הולך ללמד אתכם איך לעשות טוורקינג אלוהי. טוורקינג, שמזוהה בעיקר עם מוזיקת ההיפ-הופ ועם אלימות במשפחה והריונות לא רצויים, הטוורקינג הוא ריקוד נענוע הישבן המפורסם שסחף את העולם. מי מכם שלא יוצא הרבה, דמיינו ישבן ג'לטין מונח על מכונת כביסה בתוכנית סחיטה ארוכה. בסוף הסרטון הזה אתם תדעו לעשות טוורקינג ברמה המכונה טוורק פרו או טוורק הולי או טוורק אלישס. אל תוסיפו את זה לקורות החיים שלנו. בואו נתחיל. עמדו בעמידה יציבה. בעמידה יציבה היא משדרת סמכותיות וקריזמה, שתי תכונות שאתם עומדים לאבד בעוד כמה דקות. אל תוותרו על אף רגע. הניחו ידיים על המותניים, התכופפו קדימה בזווית 45 מעלות. אפשר להיעזר במד זווית או למצוא נקודה שמתחיל בכאב חד בעצם הזנב. כעת תעבירו משקל לבהונות. אתם רוצים להיות מסוגלים להזיז את העקבים. זה בדיוק מה שעושה את ההבדל בין טוורקינג אלוהי לסתם טוורקינג שמימי. ואתם יודעים שבערוץ ההדרכה שלי חשוב לי ללכת עם הדברים עד הסוף. עכשיו הזיזו את המותניים ימינה ושמאלה, נסו לבודד את החלק התחתון של הגוף, ככה שחלק הגוף העליון לא יושפע מהתנועה, והעבירו את המשקל קדימה ואחורה מרגל לרגל, והגיע הזמן לרגע השיא. פרצוף מיילי סיירוס. הידוע בכינוי סמיילי מיילי. שאלה אפשר להגיע בשתי דרכים, שרבבו את הלשון החוצה או השיגו לעצמכם אגורן. זהו, עכשיו אתם יודעים לעשות טוורקינג אלוהי. אם תמשיכו עם זה יותר מדקה ברצף, אתם הולכים לחטוף דלקת בעמוד השדרה, שתאלץ אתכם לשבת זקוף כל החורף הקרוב על גלגל ים של ילדים בלי לזוז. ואם עשיתם הכל נכון, זה אמור לראות בערך ככה. זה היה המדריך שלי איך לעשות טוורקינג אלוהי. אל תשכחו להירשם לעמוד כדי ללמוד לעשות עוד דברים.